מסכת שבת דף סמך. אנחנו מתחילים בדף נ"ט עמוד ב' בחמש שורות מלמטה, 6-7 שורות מלמטה. כן, הפרק שלנו עוסק בדיני הוצאה. למדנו במשנה נ"ט עמוד ב', טבעת ולא בטבעת שאין עליה חותם. אסור לאישה לצאת בטבעת שאין עליה חותם. הגמרא מדקדקת, יש עליה חותם, חייבת. על מה לאו תכשיטו. כן ככה, הרי המשנה כל הזמן מדברת מדין דילמה, שלפה ומחביה. אסור לאישה לצאת עם תכשיטים, שמא היא תוריד אותם ותראה את זה לחברותיה בשבת קודש. דיברנו כמה פעמים, הזכרנו את השולחן ערוך בסימן ש"ג שכתב בסעיף ז', סעיף ח', שהיום אין את הגזרה הזאת, אין גזרה, ואנחנו נותנים לנשים שלנו לצאת בכל התכשיטים כולם, ואין את הגזרה הזאת דין משל ומחביה. למה? מכמה טעמים. טעם אחד, כתב אותו הרמה, כי כל הטעם של דין משל ומחביה זה רק בזמנם שהם לא היו מתקשטות ביום חול, הם היו מתקשטות רק בשבת, לא היה להם הרבה תכשיטים, אז רק בשבת היא הייתה מתקשטת, אז היא הייתה מתלהבת כל כך ומראה את זה לחברתה. היום בימינו יש בשפע, אני אומר ימינו, הרמה כתב על ימיו לפני 700 שנה, הוא כתב שהיה שפע של תכשיטים, ואין את הבעיה הזאת של דין משל ומחביה. היה בחול, בשבת, היו רגילים לצאת הרבה, אז אין את הבעיה הזאת של דין משל ומחביה. זה היתר אחד. עוד היתר שמרן כותב, כי סומכים על הדעה שאומרת שאין לנו רשות הרבים בזמן הזה, שיטת בהג. בהג סובר שרשות הרבים דאורייתא זה רק 60 ריבו בוקעים בו בכל יום, והיות ואין לנו היום רשות הרבים כזאת, לכן אין את הדין משל ומחביה. עוד דעה מרן כותב, בגלל שהנח להם לישראל מוטב שיהיו שוגגים, והם לא ישמעו לנו אנשים, מוטב שיהיו שוגגים. אלו הטעמים שמרן כותב, ולכן לא מעירים לנשים שיוצאים בתכשיטים בזמן הזה מהטעמים שהזכרתי. כל פנים, מדין הגמרא, אסור לאישה לצאת עם טבעת שאין עליה חותם, וזה איסור דרבנן, דין משל ומחביה. אבל הגמרא מדקדקת, יש עליה חותם, משמע שאם יש חותם, זה איסור תורה. למה? כי על מה לאו תכשיטו. משמע שטבעת עם חותם, זה טבעת של גברים. אישה לא הולכת עם טבעת כזאת עם חותם. אישה הולכת עם טבעת בלי חותם, כי זה טבעת שיוצאים בה. אבל טבעת עם חותם, זה של גברים, זה לא תכשיט בכלל. ועל זה, לכן, משמע מהמשנה שלנו שחייבת חטאת. ופה הגמרא מקשה ממשנה במסכת כלים. תראו, כתוב ככה, ורימינו תכשיטי נשים טמאים, והלו הן תכשיטי נשים, קטלאות, נזמים וטבעות, וטבעת בין שיש עליה חותם בין שאין עליה חותם, ונזמעה. אז כתוב בברייתא, כן, כתוב בברייתא שאסור, שמה היא לא דיברה על הלכות טומאה, הברייתא אומרת שתכשיטי נשים טמאים, זאת אומרת הם מקבלים טומאה, והלו הם תכשיטי נשים, קטלאות, דיברנו על זה, קטלה, זה מה שהאישה מהדקת לצוואר שלה, שתראה בעלת בשר, מין סינר כזה, לקבל את הפירורים, נזמים וטבעות, וטבעה. עכשיו המשנה מפרטת, משנה בכלים מפרטת, איזה טבעת אמרתי לך שהיא מקבלת טומאה? בין שיש עליה חותם, בין שאין עליה חותם, ונזמי האף. גם נזמי האף הם ראויים לקבל טומאה. אז הנה אתה רואה שלדעת התנא פה, גם טבעת שיש עליה חותם, היא נקראת תכשיטי הנשים, לעניין קבלת טומאה. אז אם זה נקרא תכשיט לעניין קבלת טומאה, למה לעניין שבת אתה אומר לי שאם אין על הטבעת הזאת חותם, אז אם אין עליה חותם, האישה אסור לה, אבל אם יצאה איסור דרבנן. ואם יש עליה חותם, אתה אומר לי איסור תורה. למה איסור תורה? זה מסוי. זה בכלל לא דרך לצאת עם טבעת שיש עליה חותם. ונשאלת השאלה, אבל במסכת כלים כתוב שגם טבעת שיש עליה חותם, היא מקבלת טומאה, היא נקראת טבעת, אפילו שזה של אישה ויש עליה חותם, היא מקבלת טומאה, היא נקראת כלי. והבינה הגמרא עכשיו את ההשוואה, אם זה נקרא כלי לעניין טומאה, אז גם לעניין שבת זה צריך להיקרא כלי, לפחות שזה לא ייקרא מסוי כשהיא יוצאת איתה. זה שאלת הגמרא. טוב, מה שיש לתרץ בפשטות, ועוד מעט הגמרא תגיד את זה, מה הקשר? מה אתה משווה עם הלכות טומאה להלכות שבת? הלכות שבת זה דין תכשיט, זה דין מה האישה מתקשטת פה, ובהלכות טומאה זה שאלה אם זה כלי או לא כלי, זה בכלל שתי גדרים שונים לגמרי. זה אמת, בואו נעשה אחד התירוצים. אבל קודם כל בואו נראה את התירוץ הראשון של הגמרא. אמר רב זירא, לא קשיא, הרבי נחמיה הרבונון. תירוץ ראשון הוא אומר, אני לא מחלק בין טומאה התירוץ הראשון, הגמרא לא רצתה להפריך, והיא הולכת באמת, כמו שאתה מבין, למקשה, שאין הבדל בין טומאה לשבת. נו, אז למה במשנה השנייה, במסכת כלים, משמע שגם אם יש עליה חותם, היא נקראת טבעת, ומשמע גם לעניין שבת. ואצלנו משמע שזה לא נקרא טבעת. אומר רב זירא, זה מחלוקת תנאים. בואו נראה את המחלוקת הזאת בברייתא. דתניא, איש של מתכת וחותמה של אלמוג. אלמוג זה סוג של עץ. עכשיו, הרעיון הוא כזה, החותם עשוי מאלמוג, ועיקר הטבעת עשוי ממתכת.
אז נחלקו בזה. דעת תנא קמא, איש על מתכת בחותמה של אלמוג טמאה, איש של אלמוג בחותמה של מתכת טהורה, ורבי נחמיה מטמא. שהיה רב נחמיה אומר, בטבעת הלך אחר חותמה, בעול הלך אחר סלמוניו. כל דבר הוא מביא משהו אחר. בקולב הלך אחר מסמרותיו, בסולם הלך אחר שלבותיו, בארסי הלך אחר שלשלותיו. וחכמים אומרים, הכל הולך אחר המעמיד. יוצא ככה, דעת הנקמה שרק אם המתכת היא של, רק אם הטבעת של מתכת והחותם של אלמוג, אז זה נקרא כלי וזה מקבל טומאה, ואני לא מתייחס לחותם, כי העיקר זה המעמיד, העיקר זה העיקרו של הטבעת. מה עיקר הטבעת? עיקר הטבעת זה הבסיס שלה, זה העיגול. לא אכפת לי ממה עשוי החותם שלו, זה דעת תנא קמא. ולכן, אם העיקר שלו עשוי ממתכת, מקבל טומאה. אם העיקר שלו עשוי מעץ, לא מקבל טומאה. ורבי נחמיה מטמא, רבי נחמיה מטמא מתי? שהטבעת עץ והחותם שלה מתכת. הוא טוען, אני מסתכל אחר החשוב, הדבר החשוב שבטבעת. שמה שרבי נחמיה אומר, בטבעת הלך אחר חותמה. העיקר זה החותם. נכון שהמעמיד של הטבעת זה הפרסל שמסביב, אבל מה חשוב לבן אדם בטבעת? זה החותם. והיות והחותם שלו מתכת, כידוע לכם, מתכת מקבל טומאה ועץ לא מקבל טומאה, אז רבי נחמיה טוען, כן, זה לכולי עלמא. רק השאלה אחרי מה אני מסתכל? לדעת חכמים אחרי הבסיס המעמיד, ולדעת רבי נחמיה אחר החותם שלו, זה העיקר. וכן על זה הדרך הוא נחלק בעוד כמה דברים. עול, זה עול מיוחד, הרש"י מסביר, עול הלך אחר סמלוניו. זה מין העול הישן, לא היותר מודרני, שעול מתאימים אותו לבהמה, מין כזה, עושים לה מקום לצוואר שלה, ושם עושים מין כזה חצי עיגול, ושם היא מכניסה את הראש שלה. אבל העול הישן יותר, הפרימיטיבי יותר, הוא היה עשוי עם מוטות ויתדות. היו עושים מין כזה ריבוע, שתי מקלות ושתי יתדות שתופסות את זה מהראש. דהיינו, 2 שהולכות בצורה של ערב, 2 שהולכות בצורה של שתי. וזה היה תופס, זה היה מרובע כזה סביב הצוואר. זה העול היותר ישן. רש"י כותב בעצמו, שזה עול לא כמין שלנו, שזה היה עול כזה שעשוי גם עם יתדות וגם עם מוטות. עכשיו, מה קובע שם בעול הזה? רש"י כותב שבעול הזה קובע, זה הסמלוניו. זאת אומרת, זה היתדות האלה עושים את המסגרת של המטות. אם הם עשויים ממתכת, אז הם מקבל טומאה. אותו דבר הוא ממשיך, קולב, וקולב הלך אחר מסמרותיו. קולב זה מה שאנחנו קוראים קולב, גם בימינו יש קולב. עכשיו, אצלם זה היה יותר משמש לחנווני. חנווני בחנות שלו, הוא היה תולה את הסחורה שלו, הוא היה מציג אותה בחלון, איך על ידי הקולב הזה, שם קולב, ושם כמה חולצות, כמה עניינים. עכשיו, הקולב הזה, יש לו בסיס של עץ, והבבים של תלייה, יש בבי תלייה שעליהם הוא תולה. אז הוא טוען רבי נחמיה, אני הולך אחר מסמרותיו. מעניין אותי על מה אתה תולה את הבגדים, כי זה העיקר, על זה אתה תולה, אפילו שהעמוד עץ ובלעדיו לא יכלת לתלות, אבל בתכלס, במה אתה משתמש? זה במסמרים, כל הדרך הוא הולך ככה, כן, שימו לב, בטבעת אחר החותם, אפילו שזה לא הבסיס, אז מה, אבל זה החשוב. אחר כך אמרנו הסמלוניו, זה בעול, ובקולב זה המסמרות, בסולם זה השליבות, שליבות שלו, שליבותיו. זאת אומרת, אפילו שהסולם כולו עשוי מעץ, אבל אם השליבות שלו עשויות מברזל, אז הוא מקבל טומאה. ואותו דבר הוא ממשיך הלאה, בארסי, ארסי זה מאזניים, הלך אחר שלשלותיו. שלשלותיו זה, רש"י מסביר, זה במשקלות הגדולים, שיש בהם צמר, שעווה, נחושת, אז שם יש כבלים כאלה שהכפות המאזניים תלוי בהם. זה העיקר של המשקל. אותם כבלים שיש מתחתם צלחת, זה המודד לי. אז ממילא אני מסתכל אחרי השלשלותיו. אם זה מתכת, אז זה מקבל טומאה. ואם זה עץ, זה לא מקבל טומאה. וחכמים אומרים, הכל הולך אחר המעמיד. זאת אומרת, מה שבסיס, וממילא הם חולקים בכל הדברים. אם אני אחזור בקצרה, חכמים חולקים א' בטבעת, מה המעמיד שלה? זה העיגול שלה, ולא החותם. מה המעמיד בסולם? זה לא השליבות שלו, זה הגוף שלו. מה המעמיד בקולב? לא המסמרות שלו, אלא הבסיס שלו. וכן על זה הדרך. ארסי, המאזניים, חולקים על הכל. עכשיו, יוצא, עד כאן רבו ישראל, המחלוקת. עכשיו ניגש לתירוץ של רב זרע. איך רב זרע במחלוקת הזאת רוצה ליישב את הסתירה במסכת כלים להלכות שבת. שאלנו סתירה. אצלנו במשנה כתוב שאישה לא יכולה לצאת בטבעת שיש עליה חותם, זה מסוי. זה מסוי וזה איסור תורה. ואילו במסכת כלים משמע שזה כלי, ואם זה כלי, משמע שגם שבת אם יצאת בו את לא חייבת חטאת, סתירה בין המשניות. אז הוא טוען,
תלוי. זה תלוי במחלוקת של רבי נחמיה וחכמים. כמו שראינו שהם נחלקו בטבעת שיש עליה חותם, והחותם הוא עשוי מברזל, והטבעת היא מעץ, אז חכמים אמרו, אני לא מסתכל על החותם, אני מסתכל על הטבעת, היא חשובה בעיניי. אם הטבעת מתכת, מקבל טומאה. אם הטבעת עץ, זה לא מקבל טומאה, ולא משנה לי החותם. ולדעת רבי נחמיה, אני מסתכל על החותם. החותם חשוב לי. אם החותם ברזל, זה מקבל טומאה מן התורה. עכשיו, לפי זה ניישב. המשנה במסכת כלים שאמרה, נתחיל עם מסכת שבת. המשנה במסכת שבת שאמרה שאם יש חותם אסור לו לצאת, זה נקרא מסוי. למה? בגלל שיש חותם. נו, אז מה אם יש חותם? אבל יש טבעת. זה שיטת רבי נחמיה. רבי נחמיה לא מתייחס לטבעת, אלא הוא יותר נותן משקל וחשיבות לחותם. והיות ובטבעת הזאת יש חותם, ואין דרך אנשים לצאת בחותם, אז בשבילי כאילו אין פה טבעת בכלל, אני מסתכל על החותם. ולכן בשבילי זה נקרא מסוי, אין פה תכשיט בכלל, כי אני מסתכל על העיקר. כמו שעניין טומאה, ראינו כשאחד מאלמוג, מעץ, ואחד ממתכת, אז רבי נחמיה אומר, אני מסתכל על החותם, חכמים אומרים, אני מסתכל על הטבעת, אז גם לעניין הוצאה, אני מסתכל, לדעת רבי נחמיה, על החותם. ואם החותם הוא טבעת שיש עליה חותם, עכשיו לא משנה ממה, לפי דעת רבי נחמיה, אז איסור תורה, וזה מסוי, זה המשנה במסכת שבת. והמשנה במסכת כלים, המשנה במסכת כלים, זה מתאים לדעת חכמים, שהם אמרו שזה נקרא כלי, וגם אין בזה איסור מסוי. למה? כי אני מסתכל על העיקר של הטבעת, ועיקרה, אם העיקר, דיינו, לא אכפת לי שהיא עשויה, שיש לה חותם, לא אכפת לי שיש חותם, העיקר שיש פה טבעת, לכן אין פה איסור, ותמיד אני מסתכל על זה כתכשיט. זה יישוב ראשון של שיטתו של רב זרע, ככה לא לעשות מחלוקת בין הברייתות. אותו דבר, תירוץ שני, רבו ישראל גם כן לא עושה מחלוקת בין הברייתות, רק תירוץ שלישי אומר את החילוק שאמרתי לכם בין טומאה לשבת. רבא, תירוץ שני גם לא עושה חילוק בין הברייתות. רבא אמר לצדדים קטנים, יש עליה חותם תכשיט איש, אין עליה חותם תכשיט אישה. רבא אומר שבעצם בכלל אין סתירה. המשנה במסכת כלים, מה אמרה? שטבעת בין יש עליה חותם, בין שאין עליה חותם טמאה. זאת אומרת, כוונת המשנה, מה שהמשנה במסכת כלים אמרה, בין שיש עליה חותם, בין שאין עליה חותם טמאה, ומשמע שזה כלי, וגם אין בזה מסוי, זאת אומרת, זה כוונת המשנה לצדדים. מה זה לצדדים? זאת אומרת, לחלקים. מה שהתכוונה, היא מתכוונת ככה, יש עליה חותם, אז זה נקרא תכשיט איש, ולא של אישה, ועל זה זה נקרא כלי. מה שהמשנה אמרה, בין יש עליה חותם, בין אין עליה חותם, מתכוון תלוי. יש עליה חותם, אם זה תכשיט איש. רק של איש עם חותם זה נקרא כלי ומקבל טומאה, ובזה ניסור לצאת בשבת. אבל אישה, אם היא תצא בטבעת כזאת, זה מסוי. זאת אומרת, זה בדיוק מתאים למשנה במסכת שבת. ומה שכתוב, אין עליה חותם, זה תכשיט של אישה. זאת אומרת, המשנה אמרה בלשון אחת, בין יש עליה חותם, בין אין עליה חותם. אבל היא מתכוונת, אומר, רבא היא מתכוונת לצדדים. יש עליה חותם, אז זה טבעת לאיש בלבד, ולא לאישה. וזה מתאים למשנה בשבת, שאם יש עליה חותם, היא חייבת משום מסוי. ואין עליה חותם זה של אישה. וזה הכוונת המשנה. ולא ששתיהם, כמו שהבנת באבא אמינא, בין יש עליה חותם, בין אין עליה חותם, זה נקרא כלי לאישה. לא, לא נכון. אם יש עליה חותם, זה לא נקרא כלי לאישה, וככה הוא יישב את מסכת כלים. זה תירוץ יותר טוב מהקודם. כן, הקודם, תירוצו של רב זרע עשה את זה מחלוקת תנאים. כלומר, אין מחלוקת בזה בכלל. זה שתיהם אומרים דבר אחד, ותסדר את המשנה במסכת כלים. ועכשיו בא התירוץ השלישי, ומחלק, ואומר, זה בכלל הקושיה מעיקר עליתה. מה אתה משווה הלכות טומאה להלכות שבת? רב נחמן בר יצחק אמר, טומאה השבת כרמית. אתה מקשה לי מהלכות טומאה להלכות שבת, טומאה כלי מעשה אמר רחמנא, וכלי הוא. זאת אומרת, התורה בפרשת מנחה, שמדברת שם על הכלים, אז מה קובע? כלי מעשה, כל תכלית שהיא משמשת האדם נקרא כלי. ממילא, גם טבעת עם חותם, אף על פי שהיא לאישה, ואישה לא יוצאת בה בשבת, וזה נקרא מסוי, באמת לעניין יציאה בשבת, זה נקרא איסור מסוי. אבל מה? אבל האישה, הרי סוף כל סוף, היא משתמשת בזה ביום חול, היא חותמת בזה, אז לעניין טומאה בכלים, אתה שואל אותי, זה מקבל טומאה או לא מקבל טומאה? תשובה, זה מקבל טומאה. זה נקרא כלי מעשה, אמר רחמנא, וכלי הוא. אבל בשבת, אתה מדבר איתי לצאת עם זה בשבת, האם יש בזה מסוי או אין על זה מסוי? יש על זה מסוי. שבת, משום מסוי אמר רחמנא, אין עליה חותם תכשיט, יש עליה חותם מסוי. ממילא מצוין, המשניות בכלל לא סותרות, ואחד, זה לא קרב זה על זה, זה הלכות טומאה, זה הלכות שבת. הלכות שבת זה מסוי. אף על פי שבאמת לעניין הלכות טומאה זה כלי, זה לא סותר, זה כלי באמת, כי אני מסתכל על השימוש. יש לך שימוש בזה? כן, יש לך שימוש בזה. אישה יש לה שימוש בטבעת עם חותם, היא חותמת בזה. אבל זה תכשיט בשבילה? לא, זה לא תכשיט. לכן כשיוצאת עם זה בשבת זה מסוי, מצד שני זה מקבל טומאה, כי זה נקרא תכשיט. זה בעצם היישוב שלוש התירוצים על הסתירה בברייתות. עוד פעם נחזור בקצרה.
תירוץ ראשון של רב זרע זה מחלוקת רבי נחמיה וחכמים. רבי נחמיה מסתכל אחר החותם החשוב, החותם הוא העיקרי, ולכן אם אישה יוצאת בזה בשבת זה חייב מסוי. החכמים לא מסתכלים על החותם, מסתכלים על המעמיד, וממילא לדעת חכמים פטור. ככה מסדר את הסתירה בברייתות. רב אומר לא, זה לצדדים קטנה. מה שכתוב חייבת במסכת כלים, בין יש עליה חותם, בין אין עליה חותם. יש עליה חותם זה בגבר, לא בשל אישה. בשל אישה באמת זה לא נקרא כלי, ובאמת לעניין הלכות שבת זה נקרא מסוי. ומה שהמשנה אמרה שזה מקבל טומאה, זה להלכות, זה של איש. ככה רבא מתרץ את המשנה. והתירוץ האחרון אמרנו, זה לא מחלוקת בכלל. זה שתי עניינים שונים. לעניין שבת המודד הוא לעניין אם זה תכשיט או לא תכשיט, וכשיש על זה חותם זה לא נקרא תכשיט, זה נקרא מסוי. לעניין טומאה זה נקרא כלי, כסוף כסוף זה משמש את האישה, אפילו שהיא לא יוצאת עם זה, וזה לא תכשיט, אז מה? אבל זה נקרא כלי ולכן זה מקבל טומאה. אלו שלושת התירוצים. עכשיו עוד דין אחד למדנו במשנה, זה קשור למשנה הקודמת, לא תצא, למדנו במשנה ולא במחט שאינה נקובה. אסור לצאת במחט שאינה נקובה. אז ככה, המחט הנקובה היא בעצם, אם היא מחט נקובה אין דרך להוציא אותה בכלל, זה כמו טבעת עם חותם, אותו רעיון. למה טבעת עם חותם אסור לאישה לצאת? כי זה לא דרך, היא לא מתפארת בזה, זה כלי עבודה. אותו דבר, מחט נקובה, זה מחט שתופרים בה, אישה לא שמה את זה לנוי. אם אישה יצאה עם מחט נקובה, היא חייבת חטאת, ככה הפשטות. אבל מחט שאינה נקובה, אז זה נקרא קישוט, וזה אם היא יצאה, כתוב שהיא לא תצא, ואם היא יצאה, היא לא חייבת חטאת. אז זה שואלת הגמרא בכלל, למה היא חזיה? איזה קישוט יש בזה שאתה אומר לי שהיא פטורה? בשביל להגיד לי שהיא פטורה, משמע שיש בזה איזה דרך יציאה, כן? אומרת הגמרא, כן, יש בזה דרך של יציאה. אמר רבי יוסף, הואיל באישה אוגרת בשערה. זאת אומרת, האישה, יש לה שיער שיוצא מחוץ לסבכה, חוץ לכיסוי ראש שלה, אז היא תופסת את זה בסיכה הזאת, והיא אוגרת ולכן זה נקרא כלי, ואין חייבים על זה מצד מסוי. זה לא נקרא מסוי, כי כלומר, זה נכנס מתחת לכיסוי ראש. טוב, אמר לאביי, ותהווה כבירית טהורה, ותשתרה. שואל אביי, מה זה שונה מבירית? עכשיו תראו מה זה בירית, רש"י הקדוש מסביר. רש"י מסביר שפירית, כן, היום בזמננו יש לאנשים גרביונים, כן, אז יש גרביונים, איך הגרב נתפסת שלא תיפול, יש לה גומי. בזמנם לא היה כזאת טכנולוגיה של גומיות, אז איך אישה הייתה שמה גרביים? היא עכשיו צריכה לחסות את הרגל שלה, היא הולכת הרי עם חצאית, כידוע, שאסור ללכת עם מכנסיים, שלא יראו את בתי הרגליים, בתי השוקיים, אז היא הולכת עם חצאית. עכשיו מה מחסה את הרגליים? גרביים. מה גורם לגרביים שלא יפלו? אין גומיה. אז היו לוקחים מין צמיד כזה, הצעדה, זה צמיד, שאישה הייתה שמה גרב, ובסוף הגרב בברך הייתה שמה מין קליפס כזה של ברזל, זה נקרא הצעדה. תראו בבקשה את זה ברש"י. רש"י הקדוש דיבור המתחיל ותהווה כברית. דתנן במתניתין, נלמד את זה בעזרת השם לקמן, בדף סמך ג' בירית טהורה מלטמא, היא לא נקראת כלי, היא לא מטמאה, ויוצאים בה, אפשר לצאת איתה. והיא כמין הצעדה, הצעדה זה מין צמיד, שעושה לשוקע מעל בתי שוקע, ליד כאן שלא יפלו על רגלה. כן, היא תופסת את זה, את הגרביונים, בשביל שלא יפלו לרצפה. אז כתוב שהבירית הזאת יכולה לצאת איתה. אף על פי שזה לא כלי, היא טהורה, כי אין לה שום משמעות. אבל מה? זה מותר לצאת עם זה, כי אין חשש שהאישה תראה את זה, כי היא לא תראה, כי אז יפלו לה הגרביים, והיא תגלה את שוקה, וזה אסור. לכן לא חושבים שאישה תראה, וזה מותר. תראו, רש"י כותב אחר כך, טהורה דלאו תכשיטי, אלא תשמיש לבתי שוקע. והאבק את הבעת הכלים, דאמרינן בתארות בפרקים דלאל, ויוצאים בה שצריך לה עם בתי שוקע ולא הווה מסוי. למה יוצאים? כיוון דלצניעות ההיא, אומר הרש"י, לא שלפה ומחווה. אז ממילא השאלה היא כזאת, והי מחת, אני ממשיך קצת לקרוא ברש"י, שאלת הגמרא, והי מחת נמי, לצניעות דשיער באישה ערווה ולא מחוויה, והמאי לא תצא לכתחילה. נשאלת השאלה, למה אתה אוסר לי לאישה לצאת במחט שאינה נקובה? זאת אומרת לי, למה זה אסור? ורבי יוסף הרי הסביר, זה אישה אוגרת בעת צערה. נו, אז אם אישה אוגרת בעת צערה, אז זה ממש דומה לבירית הזאת. כמו שהבירית, זה אפילו שזה לא כלי. בכל זאת, היות וזה תופס לה את הבתי רגליים שלה, שלא יפלו. אז לכן מה? זה מותר, כי משום צניעות, אז למה לא תתיר בבירית, היא גם כן אותו דבר, ואין את המחט, סליחה, למה לא תתיר במחט, שאין את החשש שמה היא תוציא את זה, זה תופס לה את השערות, גם צריך להיות מותר. אלא, לכן הגמרא דחתה את זה. הגמרא דחתה את דברי רב יוסף, זה לא נכון. כי אם באמת המחט הזאת הייתה אוגרת בעת צערה, זה היה מותר, כמו הבירית. אלא לכן צריך להגיד הסבר אחר. אלא תרגם הרב עדן הרשעה כמדי רב יוסף, הואיל ואישה חולקת בשערה. זאת אומרת, לא, זה לא אוגר. אם זה היה אוגר, זה היה מותר, כי זה לצניעות.
אלא מה? זה אישה חולקת בשערה, זה מין סוג של מסרה כזה, שאישה מפרידה בזה את השיער באמצע, שהיא רוצה לעשות ככה, להפריד את השערות, היא משתמש בזה. שואלת הגמרא בשבת למה היא חזיה, אז רש"י מסביר, כי הרי בשבת אסור, הרי בשבת אינה חולקת שערה. רש"י מסביר שאסור מצד מסרק. תוספות חולק עליו, תוספות טוען שזה לא קשור לאיסור שאישה פורקסת, זה רק מסרק, כאן זה רק לחלוק, זה מותר. תוספות יש לו מהלך אחר בגמרא לגמרי. אבל כל פעם אנחנו הולכים לפי שיטת רש"י. רש"י מציג את השאלה בשבת למה היא חזיה, הרי סוף כל סוף זה איסור לסרוק, ואסור לסרוק בשבת, שמא ישרו לשערות. אז איך אתה מתיר לצאת עם זה בשבת? איך אתה אומר שבשבת איזה שימוש? מתרץ את הגמרא, אמר רבא, טס של זהב יש לה על ראשה, בחול חולקת בשערה, בשבת מניחה כנגד פדחתה. זאת אומרת, יש לה מחט הזאת שתי חלקים. יש לה חלק אחד, רש"י כותב, תראו את הרש"י, דיבור מתחיל, טס של זהב יש לה על ראשה האחד, והשני עוקץ צווה. זאת אומרת, צד אחד טס יפה וצד אחד עוקץ. אז עכשיו, באמת בחול היא חולקת פה את שערותיה, וזה אסור בשבת. אז אתה שואל אותי למה מותר לצאת, ועוד פעם, זה לא מותר, להגיד מותר זה לא נכון, כי אמרנו יש דין מהשלפה ומחביה, אבל למה היא לא חייבת חטאת? אז אמרנו כי בסך הכל היא משתמשת בזה כתכשיט. במה? בחלק שנמצא כטס. אז רש"י מסביר את הגמרא שבחול היא חולקת בזה צערה, ובשבת שהיא לא יכולה לחלוק, אז היא תוחבת את הקצה אחד בתוך הכובע, והיא מורידה את זה כנגד הפדחת, את הטס של הכסף, את הכסף של הכסף, של הזהב, היא מורידה את זה כנגד המצח שלה לשם נוי, ונמצא שזה לא מסע אלא תכשיט, ובזה מתורצת השאלה, למה אין על זה איסור חטאת? למה אין על זה איסור חטאת? תשובה, כי זה תכשיט. אז למה זה אסור? זה אסור מצד שמא שלפה ומחביה, כמו האיסורים הקודמים. עכשיו רבו עוברים למשנה שעוסקת בתכשיטים שאסור להוציא אותם, וחלק מתכשיטים וחלק מהם זה של הקברים. עד עכשיו דיברנו על אישה. אומרת המשנה, לא יצא האיש בסנדל המסומר, וזה איסור רק בשבת ולא ביחיד. יחיד הכוונה סנדל בודד, אסור לצאת. למה? אז רש"י מביא, תראו רגע רש"י, למה אסור לצאת בסנדל יחיד? בזמן אולי נקרא עד הסוף, ולא ביחיד, בזמן שאין ברגלו מכה. אם יש לך מכה ברגל השנייה, יש לך גבס, מותר לך לצאת ברגל אחד, בסנדל אחד, ואם אין לך אסור. תראו רש"י מביא שתי טעמים. בש"ס ירושלמי מפרש, דלא לכשדי, דתיים ללחברי תותי כנפי. אם אני רואה יהודי הולך עם נעל אחד, והרגל של השנייה אין לה מכה רגילה, אני אומר, הבטח השני נמצא לו תחת תותי כנפי, תחת כנפיו. הוא מחביא את זה והוא מטלטל, זה חשד. ולשון רבותיי, דילמה מחייכי עלי, ושקיל דשר לפלי, וממתלה בידי, בשכחת שבת. זאת אומרת, זה אסור מצד שאדם הולך עם סנדל אחד, כולם צחקו עליו, וגידו לו, תראה איזה שלומפר אתה, מה זה? הולך עם סנדל אחד. ואז שהוא יראה שכולם צוחקים עליו, הוא יבוא לטלטל את זה, להוריד את זה. אז למה כשיש מכה זה מותר? אומר הרש"י, ומי הוא בזמן שיש מכה, ברגלו מכה שרי, ובגמרא, בהי מינה יהב לי. טוב, אז על כל פנים, במכה זה מותר, וכשאין מכה זה אסור, מצד שתי טעמים. א', יחשדו בך שאתה שם את זה תותי כנפי, 2, מצד שיגידו, מצד שיצחקו עליך, ואתה תבוא לטלטל. הלאה, ולא בתפילין, אסור לצאת עם תפילין. למה? כי כידוע, נדבר על זה בהרחבה, לא בדף הזה, שתפילין הם נקראים בכלל מוקצה מחמת, זה כלי שמלאכתו לאיסור, בשבת לא מניחים תפילין, כי עברית, וזה נדבר בעזרת השם בהרחבה בסמך א', בדף הבא, לא בדף הזה. ולא בקמיה, בזמן שאינו מן המונחה. קמיה לא מומחה, אסור לצאת איתו. כמוה מומחה מותר. למה? כי בזמנם ללכת עם קניות לשמירה, זה היה חלק מהמלבוש. כל אחד היה לו משהו מחשש, עין הרע, מכל מיני חששות, כל מיני מחלות, היו שמים קמיה, וזה היה דרך מלבוש. עכשיו, מהתורה, ראיתי בראשונים שגם קמיה שלא מומחה, זה דרך מלבוש, זה בסדר. זה לא נקרא הוצאה. החכמים גזרו, אם הוא לא מומחה, אסור. זה מה שהמשנה אומרת, ולא בקמיה בזמן שאינו מומחה, ובסוף כתוב שהוא לא חייב עליו חטאת. למה? כי סוף כסף זה דרך מלבוש, גם ללכת עם קמיה. ולא בשריון, ולא בקסדה, ולא במגפיים, כל אלה כלי מלחמה. ואין מלחמה היום, וביום רגיל, ואתה יוצא עם כלי המלחמה, אז זה בגדר שזה אסור. ואם יצא, אינו חייב חטאת. עכשיו נכלל פה הראשונים, האם זה הולך על כל המשנה? מרש"י משמע שזה הולך רק על האחרונים. רש"י כותב, אם יצא, אינו חייב חטאת, דכולו מן מלבוש נינו בכל למלחמה. מרש"י משמע שהוא הולך רק על השלושה האחרונים, על שריון, קסדה, מגפיים, אלא אם יצאת בהם זה לא נורא, כי זה דרך מלבוש. אבל משמע ששאר הדברים קמיה ובשאר הדברים זה אסור, אבל ראשונים אחרים חולקים על רש"י,
האמת זה לא כל כך מפורש ברש"י, זה משמע, וראשונים אחרים אומרים שזה מדבר על כל האופנים כולם. כל האופנים, על תפילין, על קמיע שאינו מומחה, וגם על שירי קסדה מגפיים, כל אלה, אם יצא, אינו חייב חטאת. למה? כי סוף כל סוף זה דרך מלבוש, זה לא דרך מסע. רק מה? לכתחילה לא יצא, כל אחד מהטעם שלו. טוב, היום נלמד יותר על דין סנדל. עכשיו הגמרא תסביר למה אסור לצאת בסנדל המסומר. סנדל המסומר מה הייתה? מה אמר שמואל? שלפי הגזרה היו. ופה האמת, יש כמה גרסאות. מה זה שלפי הגזרה? אז יש כאלה אני אגיד לך קודם כל את התיקונים. יש כאלה גורסים, במקום שלפי הגזרה, אז יש שגורמים שלהי הגזרה. זאת אומרת, זה היה זמן מאוחר יותר, או יש כאלה שגורסים שלפי השמד היו. זאת אומרת, זה התוצאה של הגזרות שגזרו הרומאים בזמן הגזרות שלא לעסוק בתורה, לא לשמור שבת. אז היהודים שהיו שומרים שבת, אז הם היו מתחבאים במערות ומפני האויבים, והאויבים היו מחפשים אותם. אז היה פעם אחת איזו מערה גדולה, מרכזית, שהתחבאו שם המון אנשים עם נעליים מסומרות, והם היו בשבת קודש, כתוב בראשונים שהמעשה היה בשבת, כי הם שמרו שבת והתפללו במניין ועשו קידוש וכל זה, והם פחדו מהאויבים שלא היו מתירים לשמור את השבת, אז הם עשו את הכל במערה. עכשיו, הם היו נכבים במערה ואמרו, הנכנס ייכנס והיוצא אל יצא. הם עשו כלל כזה במערה. מי שרוצה להיכנס, חופשי. אין בעיה להיכנס. למה? כי מי שנכנס הוא בודק, הוא רואה שאין אנשים בחוץ, הוא נכנס. אבל לצאת זה קשה. לצאת, אתה לא יודע, אתה תצא, פתאום יש איזה אויב מתחבא מלמעלה, בעץ. אז לכן אמרו, אסור לצאת. כל מי שנכנס לא יוצא. זה כלל שהם עשו שם, הנכנס לא יוצא. נהפך סנדלו של אחד מהם. עכשיו, היה אחד ששם, הלך עם נעליים מסומרות, והוא הלך איתם הפוך, בצורה הפוכה. ומה שקרה, הוא נכנס, וזה נראה שהוא יצא. עכשיו הם ראו על הפסיעות, ראו, מישהו פה יצא. מישהו פה יצא, מה קרה? ואז נכנסו ללחץ. כסבורים מהם, אחד מהם יצא וראו אויבים, ועכשיו באים עליהם, דחקו זה בזה והרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. ידוע, יש הרבה פעמים, כתוב פרשת תוכחה, ונסת מכל עלה נידף. לפעמים אדם, יש לו אין כלום, הוא בורח מעצמו, ככה הם חשבו. יש בראשונים כל מיני גרסאות שלא נכנס לזה, יש כאלה ששמעו שהם כן שמעו משהו, והיה נראה להם שזה הרומאים באים עליהם, והם אמרו, הנה שמענו את האדם היוצא, והוא הלך להסגיר אותנו, כל מיני דמיונות, ומזה הם דחקו, יש כאלה שמסבירים שהיה איזה פתח מילוט, שפתח צר של אדם אחד, וכן, בצד השני איזה מקום, והם נלחצו לפתח הזה כולם, שפחדו מפחד האויבים, ואחד הרג בשני בסנדלים המסומרות האלה. עכשיו, רק אני אסביר, מה זה סנדל מסומר? סנדל מסומר, יש לו למטה מין חתיכת אור, שעליו שמים שתי רצועות של אור, ותופסים אותם עם מסמרים. עכשיו, המסמרים יורדים עד למטה. עכשיו, כשהמסמרים יורדים עד למטה, אז לך זה טוב, תופס לך את הרצועה, אבל כשאתה דורך על מישהו, אז אתה יכול להרוג אותו למוות, המסמר, החוד שלו, יוצא למטה. לך נוח, יש לך את החלק העליון של המסמר. לך זה לא מפריע. אבל זה, כשאתה דורך, אתה יכול להרוג, וזה מה שהיה שם. הם דרכו אחד על השני, ופצעו אחד את השני, והרגו יותר ממה שהרגו בהם אויבים. ולכן חכמים גזרו שיותר אין לנעול סנדלים אלו דווקא בשבת. אז תשאלו, אז למה דווקא בשבת? עוד רגע נדבר. רבי אליי בן אלעזר אומר, במערה היו יושבים ושמעו קול מעל גבי מערה. כסבורים היו שבאו עליהם אויבים, דחקו זה בזה והרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. גרסה קצת שונה, הם שמעו קול והם היו בתוך מערה. וגרסה שלישית, תשמעו, רמי בר יחזקאל אמר, בבית הכנסת היו יושבים ושמעו קול מאחורי בית הכנסת. כסבורים היו שבאו עליהם אויבים, דחקו זה בזה והרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. באותה שעה אמרו, אל יצא אדם בסנדל המסומר. הרי לכם שלושה גרסאות. גרסה ראשונה זה היה בתוך מערה, מישהו נכנס, חשבו שהוא יצא. גרסה שנייה, הם שמעו איזה קול במערה. גרסה שלישית זה היה בבית כנסת בכלל, ושמעו קול מרחוק. נראה להם שבאו אויבים, נלחצו ויצאו בלחץ דרך פתח צר, ואחד דרך על השני, ואז הם אמרו והרגו להמונים. לכן הם אמרו, אין יותר סנדל המסומר. שואלת הגמרא, היה אחי בכל נמי ליצר. אם זה מצד סכנה והאסון שהיה, וחכמים פחדו מזה, אז תגזור גם בכל. עונה הגמרא, מעשה כי הווה בשבת הבא. היות והמעשה הזה היה בשבת, אז גזרו רק כן המאורע. כאילו זה גזרה. יש דברים של חכמים, שזה תקנות של חכמים. יש דברים שהם גזרות חכמים, זה גזרה. וגזרה זה רק בנסיבות המתאימות. בשבת דווקא כי המעשה היה בשבת. שואלת הגמרא, אז אם ככה ביום טוב להשתערק, על המתנן, יש משנה במסכת ביצה. כתוב שם, משלחים כלים ביום טוב, בין תפורים, בין שאינם תפורים, אבל לא סנדל המסומר, ולא מנהל שאינו תפור. כתוב שם שמותר לשלוח לחברו, הרי אין איסור טלטול, אז מותר לשלוח דברים לחבר, אפילו בגדים, אבל אל תשלח סנדל המסומר,
ואל תשלח מנעל שאינו תפור. למה? כי שתי הדברים האלה לא ראויים ליום טוב. אתה לא יכול ללכת איתם ביום טוב, אז לכן אל תשלח סנדל המסומר. עכשיו, מה שמה מכאן? שסנדל המסומר הוא אסור גם ביום טוב. אז זה הגמרא שואלת, אז למה, אם אתה אומר שזה גזירה וגזרו רק מה שהיה בשבת, אז למה גזרו ביום טוב? תראה את הגמרא בשבת, מה הייתה אמרה דאיכא כינופיה? ביום טוב נמי איכא כינופיה. זאת אומרת, למה גזרו בשבת? בגלל שיש כינוס. זאת אומרת, יש הרבה אנשים באים לכנסת, יש כינוס אנשים, ויש חשש שמא יקרה משהו ויצאו כולם ויחו אחד על השני. ביום טוב הוא מאוד דומה לשבת בבחינה הזאת, שיש כינופה, ולכן גזרו, אבל בחול לא גזרו. שואלת הגמרא בתענית ציבור, איכא כינופה. נו, אז למה לא תגזור גם בימי החול בתענית ציבור? גם הציבור מתכנס. אומרת הגמרא, מעשה כי אבא בכינופיה דאיסורא. זאת אומרת, כינופיה של יום שאסור במלאכה. הכא כינופיה דהיתרא אבא. זה נקרא כינופיה דהיתרא. לכן חכמים לא גזרו אלא על יום טוב הדומה לשבת, ולא גזרו על תעניות, אפילו שיש כינופיה, אבל זה לא כינופיה דאיסורא של יום האסור במלאכה. תענית ציבור כידוע הוא מותר במלאכה. טוב, עכשיו הגמרא ממשיכה, ואפילו לרבי חנניה בן עקיבא דאמר לא אסרו אלא בירדן ובספינה וכמעשה שהיה הנמילי ירדן דשנה משאר נהרות, אבל יום טוב בשבת כעדה דנינו דתנן, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש בלבד. אז ככה אני רוצה להקדים הקדמה לפני שהגמרא מחשבנת את שיטת חנניה בן עקיבא. הוא טוען, חנניה בן עקיבא, שיש, אני רוצה להקדים הקדמה, יש גזרה של חכמים שגזרו שלא להעביר פרה אדומה. אפר פרה אדומה אסור להעביר אותו מעל נהרות או מעל קשרים, בשום אופן בעולם, שום גשר, שום נהר. ככה דעתם. למה? בגלל שפעם אחת היה שמישהו העביר אפר פרה אדומה, הוא רצה לתאר איזה יהודי רחוק, אז הוא לקח אותו, אגב, היו מפזרים פרה אדומה בכל קצווי ישראל, אז אחד לקח מפרה אדומה מאיזה מקום, הוא רצה לקחת לחפש שלו לטהר אותו, כנראה רצה לעלות למקדש, אז הוא העביר את זה דרך נהר. ועכשיו מה שקרה, בדקו ומצאו שהיה בספינה למטה, היה כזית מדמת, כזית מטמא באוהל. מה שקרה, המים, זה חמור מאוד מה שהיה שם, כי האפר פרה אדומה, מה שהולך לטהר את הטמאים, הוא עצמו נטמא. אתה מבין, איזה האדם הולך להיטהר, אתה מתאר אותו, הוא נכנס למקדש, והוא בעצמו, האפר עצמו, טמא, הוא נטמא מאיזה כזית בשר שהיה שם בספינה. עכשיו, מכוח מה שהיה, גזרו, אז ככה, יש מחלוקת שם. יש דעה שאומרת שגזרו בכל הנהרות כולם, ואמרו שלא להעביר אפר פרה אדומה מעל שום נהר, ולא מעל קשרים אפילו גשר של הנהר, למה שמא יהיה איזה כזית בשר שמטמא באוהל, גזרו בכל האופנים. ועל זה חנניה בן עקיבא חולק, ואומר לא אסרו אלא בירדן ובספינה וכמעשה שהיה, לא בגשר ולא בנהרות אחרים, רק בירדן. למה רק בירדן? ככה, גזרו כן המעשה שהיה. המעשה שהיה בירדן, בספינה, רק בזה גזרו. ועכשיו, הגמרא עכשיו אומרת שאפילו לשתת חנניה בן עקיבא, שאמר שגזרו רק בין ירדן וספינה כמעשה שהיה, הנמילי ירדן דשנה משאר נהרות, אז אני מבין למה גזרו בו רק ירדן ולא שאר נהרות, כי זה כאילו מהלך אחר, גזרנו בירדן, לא גזרנו שאר נהרות. אז למה פה אתה גוזר על יום טוב? השאלה היא, למה לפי חנניה בן עקיבא גזרו גם ביום טוב? הרי אתה טוען שלא גזרו שאר נהרות, אז כמו שלא גזרו שאר נהרות, גם לא לגזור יום טוב. אומרת, מה לא? שאר נהרות זה לא דומה לירדן, אבל שבת ויום טוב כעדה דנינו. שתיהם אותו דבר, דתנן, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש בלבד. יוצא שיום טוב ושבת מאוד דומים, רק אוכל נפש יותר ביום טוב ולא יותר בשבת. לכן מה? לכן ראו חכמים לנכון, כשגזרו את הגזרה מהמעשה שהיה בסנדל המסומר, גזרו אותו שבת ויום טוב כאחד המחתה, אבל לא תענית ציבור, כי זה בכלל לא דומה, זה לא יום שאסור מעשיית מלאכה. עכשיו מכאן הגמרא מביאה היתרים לסנדל הזה. אמר רבי דאמר שמואל, לא שנו אלא לחזק, אבל אינו מותר. כל מה שדיברנו על סנדל המסומר שגזרו חכמים, עכשיו תשימו לב, יש הרבה דברים שנלמד עכשיו שהם לא כל כך מובנים, אלא התוכן לכל הסברות האלה זה סברה אחת. לא גזרו אלא כמעשה שהיה. מעשה שהיה היה בשבת, גזרו גם יום טוב, ודווקא במה שנועד לחזק, אבל לא לנוי. למשל, ההלכה הראשונה, אם שמת את המסמרים האלה לנוי, ליפות הנעל, מותר לך לצאת עם זה. למה? כי כל מה שגזרו חכמים, לחזק, אבל לא לנוי. וכמה לנוי? רבי יוחנן אמר 5 בזה ו5 בזה, זאת אומרת בכל נעל, ימין ושמאל, כל אחד 5. עוד מעט נראה, הוא מסביר איך עושים את ה5 האלה. ורבי חנינא אמר 7 בזה ו7 בזה. אמר לרבי יוחנן לרב שמן בר אבא, אסבר הלך. בואו אני אסביר לך את המחלוקת שלי ושל רבי חנינא. לדידי 2 מכאן ו2 מכאן ואחת בתרסיותיו. תרסיותיו הכוונה לרצועות שלו. פעם איך הוא היה, אתם מכירים את הסנדל התנ"כי. יש לו רצועות ארוכות, כמו להבדיל של התפילין שלנו,
והם מחברים אותם לסוף של הנעל. יש את הרצועה, את הגוש הזה של האור, שעליו אדם שם את הרגל שלו. עכשיו, זה הסוליה, נקרא לזה, כן, זה הסוליה. עכשיו, בסוף שלו היו נותנים מסמר אחד, אליו היו מחברים שתי רצועות ארוכות, כן, רצועות התפילין, ובזה היו קושרים את הסנדל. עכשיו, מה נשאר לך? לתפוס את הרצועה, האהבה, זה הסנדל, אז היו תופסים אותה בשתיים מימין, שתיים משמאל, ועוד אחת אחורה. בסך הכל זה 5. אז הוא אומר, 5 זה נוי. יותר מ5 זה בגדר סנדל המסומר. 5 לא גזרו, גזרו ביותר מ5. וזה הטעם שלי. ובואו אני אסביר לך את הטעם של רבי חנינה. ולרבי חנינה 3 מכאן ו3 מכאן, ואחת בתרסיותיו. זאת אומרת 3 זה 6, לתפוס את הרצועה משתי הצדדים שלה, והאחת האחרונה, בשביל לתפוס את הרצועות, זה 7, זה לנוי. לנוי לא גזרו. לחזק, מי שעשה יותר מזה, יותר מ7 לשיטת רבי חנינה, ולשיטתי יותר מ5, זה נקרא סנדל שהמסומר, וחכמים אסרו לצאת בו בשבת. מיטיבי מקשה הגמרא על רבי יוחנן, סנדל הנוטה. מה זה הנוטה? זה סוליה אחת, הסוליה עבה מצד אחד, ומצד השני היא נמוכה. אז צריכים להשוות אותו. איך מסדרים אותו? על ידי מסמרים. שמים הרבה מסמרים ומיישרים אותו. אז כתוב שם ככה, עושה לו 7 דברי רבי נתן, ורבי מתיר ב13. בישלמה לרבי חנינה ודאמר כרבי נתן, אלא רבי יוחנן דאמר כמן. ראינו פה שהתירו חכמים לצאת בשבת בסנדל הנוטה, שאתה שם שם את המסמרים רק בשביל ליישר. עכשיו, כמה מותר? לדעת רבי נתן 7, לדעת רבי 13. עכשיו, רבי חנינה, יגיד לך אני אסתדר עם רבי נתן, אני אמרתי 7, ואני כמו שיטת רבי נתן. אבל רבי יוחנן שאמר 5, כמן, אתה לא מתאים לא לרבי נתן ולא לרבי. מתרץ את הגמרא, הוא דאמר, יש לי דעה שלישית. הוא דאמר כרבי נהוראי. דתניא רבי נהוראי אומר, 5 מותר, 7 אסור. אז הנה, זו השיטה שלי. יוצא רבו ישי, 3 דעות בין התנאים. 7, 5, 7, 13. אלו השיטות. אומרת הגמרא, אמר לאיפה לרבי בר חנא, אתון תלמיד רבי יוחנן, עבידו כרבי יוחנן. ענה נעביד כרבי חנינה. אנחנו מבבל, אז אנחנו נתיר כתלמידי, אתם תלמידי רבי יוחנן, תעשו כמוהו. הוא אמר שרק, הוא יתיר לכם 5. אנחנו מתירים כשיטת רבי חנינה, שיתיר 7. בא מיני רבונה מרב אשי. 5, מהו? אמר לי, אפילו 7 מותר. 9 מאי. אמר לי, אפילו 8 אסור. זאת אומרת, הוא ענה לו ככה, רב אשי סובר כמו השיטה של 7 מותר. אז הוא שאל אותו, מה הדין הרב? אני יכול לשים 5? אז הוא אמר לו, גם 7 אני מתיר. אני סובר כמו השיטה שמתירה 7. שאל אותו הרב 9, אז אמר לו, לא, אני גם עושה 8. זאת אומרת, אסור. למה? אני מתיר לך רק 7, 7 זה נעשה לנוי. יותר מ7, אפילו 8 אסור. בא מיני, האו רצענה מרבי עמי, תפרו מבפנים האו. אמר לי, מותר, ולא ידענו מה הייתה אמר. זאת אומרת, שאל הרצען את רבי עמי, מה קורה אם בפנים, בתוך הסנדל הזה, שמו אור פנימי כזה, שסוגר את הדלת, שסוגר את הרגל, וזה עושה אותו בעצם מנעל. אז הוא ענה לו, זה מותר. והוא אומר, אני לא יודע מה הטעם שהוא התיר. אמר רב אשי, ולא ידע מור, מה הייתה אמר? למה אתה לא יודע? פשוט. כיוון דתפרו מבפנים, אבלי מנעל. בסנדל גזרו ברבונון, במנעל לא גזרו ברבונון. הוא ענה לו פשוט, למה אתה לא יודע? גזרו רק בסנדל, ולא גזרו במנעל. יוצא שברגע שאתה שם אור פנימי שחופה את כל הפנים שלו, אז זה כבר לא נהיה סנדל. סנדל זה כשיש סוליה ורצועה עליה, והשאר פתוח, זה סנדל. וברגע שיש אור פנימי סגור, זה כבר מנעל ובמנעל לא גזרו. אף על פי, תשימו לב, רבו ישי, זה מפליא הדבר הזה, אבל אמרתי לכם, זה לא דברים של טעם. זה דברים שככה גזרו. למשל, אחד הולך עם 7 מסמרים, בסדר. אחד הולך עם יותר מסמרים, 8, לך זה אסור. אחד שעושה, כן, לנוי מותר, לחזק אסור. אחד עושה מנעל מותר אפילו 100 מסמרים. ולמה? וזה לכאורה יותר מסוכן. ככה גזרו בסנדל, לא גזרו במנעל. וככה על זה הדרך נמשיך הלאה. בא מיני רבי אבא בר זבדא מרבי אבא בר אבינה, עשאו כמין כלבוס. מהו? מה הדין? אם הוא לקח מסמר כזה, רש"י מסביר, זה מסמר שונה, זה לא המסמר הרגיל. זה מסמר עם 2 ראשים. ומעגלים אותו כמו קרס, אז זה לא כל כך דומה למנעל המסומר. האם גם בזה יש את הגזרה? אמר להם מותר. התמר נמי, אמר רבי בר חנינה, עשאו כמין כלבוס מותר. למה? כי זה לא כן הגזרה. הגזרה הייתה כן מנעל המסומר, וזה לא נקרא מסומר. אמר רב ששת, חיפהו כולו במסמרות. מה קורה אם הוא לקח את הסוליה למטה, ושם כל כך הרבה מסמרים, הכל מחופה במסמרים, כדי שלא תהיה קרקע אוכלתו מותר.
זאת אומרת, הוא עשה את זה בשביל שהרטיבות של הקרקע לא תרכיב לו את הסוליה מעץ. הרי הסוליה הייתה מעץ. אז הוא שם כל כך הרבה מסמרים, להגביה את זה קצת מהקרקע. אז הוא אומר שזה מותר. למה? שוב, אותו רעיון. כל מה שעשו חכמים זה סנדל שעשו בו, לא בצורה הזאת. צורה הזאת זה לא נורמלי, אף אחד לא עושה כזה דבר. שם כל כך הרבה מסמרים להגביה את זה מן הקרקע, שלא יאכל אותו לחלוכית הקרקע. לא עושים את זה. הם היו עושים עם מסמרים ככה לחזק את הקרקע. אז לחזק אסור, לנוי מותר. אותו דבר פה, שזה נעשה בצורה של להגן עליו, שלא תהיה קרקע אוכלתו, מותר. כל מה שחכמים מסרו, זה בסנדל שנעשה בו המעשה, שזה היה לחיזוק, ולא בשביל להגן על הסוליה. אף על פי שבשרה זה יותר מסוכן, כולו מלא מסמרים, לא גזרו אלא כן מעשה שהיה. תענק בתת רב ששת. עכשיו כבר מביאה ברייתא ארוכה, שיהיה לה ראיה לרב ששת. עוד פעם, תשימו לב, מה רב ששת אמר? חיפה הוא כולו במסמרות, כדי שלא תהיה קרקע אוכלתו, מותר. עכשיו תשמעו את הראיה לרב ששת, זה ברייתא קצת ארוכה, ממנה יש את הראיה. כתוב בברייתא, לא יצא האיש בסנדל המסומר, ולא יטייל מבית לבית, ואפילו ממיטה למיטה, אבל מטלטלים אותו לחסות בו את הכלי ולסמוך בו קרעי המיטה. ורב אלעזר ורב שמעון אוסר. נחלקו התנאים הקדושים, מה קורה? האם מותר לך לקחת את הסנדל הזה, האם הוא מוקצה? לדעת הנקמה זה לא מוקצה. דעת הנקמה, מותר לך לקחת את הסנדל המסומר הזה, ולטייל איתו בכל מקום שאתה רוצה, רק בבית לא, ללבוש אותו בבית אסור, לטייל בו מבית לבית אסור. אפילו באותו בית, אפילו ממיטה למיטה בתוך הבית גם אסור. כי טיול אסור, כי סוף אתה נועל אותו, ואם תנעל אותו אתה תבוא לצאת אותו לרשות הרבים, וזה גזרת חכמים שלו. אבל אתה רוצה לא לצורך נעילה, אלא לקחת את הסנדל הזה, לסמוך בו את קרעי המיטה, או לחסות בו כלי, מותר לך לטלטל אותו לצורך גופו ומקומו, כמו שאר כלים, כמו כלי שמלאכתו לאיסור, מתייחסים לזה. אבל אין איסור בטלטול. ורב אלעזר ורב שמעון אוסר. רב אלעזר ורב שמעון אומר בכלל, למה? הוא טוען גזרה שמא יבוא לנועלו. אם אני אתיר לך לחסות בו כלי, אז אתה גם תבוא לנעול אותו. טוב, זה מחלוקת אחת, לדעתו זה מוקצה, כן. עכשיו, נושא שני, נשרו רוב מסמרותיו ונשתייר בו 4 או 5 מותר, ורבי מתיר עד 7. טוב, האמת, הדברים פה קצת קשים, הגמרא תשאל, אתה אומר לי, נשרו רוב מסמרותיו ונשתייר בו 4 או 5 מותר. לכאורה, מקודם אמרת נשתרו רוב מסמרותיו מותר, אז מה אתה אומר עכשיו 4 או 5? הגמרא תשאל את הסתירה הזאת. עוד רגע נסביר את זה. מה שנוגע לנו זה מכאן. חיפהו באור מלמטה וקבע לו מסמרות מלמעלה, מותר. למה? זה לא דומה לסנדל. אם הוא חיפה אותו מאור והמסמרים למעלה, זה לא הדרך. הדרך של מנעל המסומר זה שהמסמרים למטה. כאן, לקחת את האור ושמת את המסמרים למעלה, זה לא הדרך, זה מותר. עכשיו, מה שנוגע לנו זה, הנה, תראו, עשאו כמין כלבוס, או כמין טס, או כמין יתד, או שחיפה הוא כולו במסמרות כדי שלא תהיה קרקע, אוכלתו מותר. ופה הראיה לרב ששת. הנה, זה הסעיף הדין האחרון, ראיה לרב ששת. כתוב פה שאם עשית את המסמרים בצורה השונה מהגזרה, עשית אותו כמין כלבוס, אמרנו, כמסמר בעל 2 ראשים שמעגלים אותו, או שעשית אותו כמין טס, או שכמין יתד, או שחיפת את כולו במסמרות, שהקרקע לא תאכל אותו, מותר, למה? זה לא כן הגזרה. היות וזה לא כן הגזרה, זה מותר. טוב, אז הנה, כאן ראיה לרב ששת. ועכשיו אנחנו חוזרים להסביר את הברייתא. אגוף הקשיא, שואלת הגמרא, יש פה סתירה בברייתא. אמרת, נשרו רוב מסמרותיו אף על גב דנשתיירו בו טובה. בהתחלה אתה אומר לי, הלכה אחת, תשמע, אם נשרו רוב המסמרים זה מותר. משמע, אפילו אף על גב דנשתיירו בי טובה, אפילו אם נשארו בו הרבה מסמרים, אפילו אם נשארו הרבה מסמרים, הדין מותר. העיקר רש"י כותב, העיקר פחות ממחצית. זאת אומרת שחצי ממה ששמת נפל הרוב, אז זה מותר, אבל לא אכפת לי כמה יישאר. ואחרי זה אתה אומר לי, והדר תנא, 4 או 5 אין, תפילו. סתירה, סלח לי, כי אמרת לי, הרעיון הראשון מובן, שברגע ששמת ונשר, אז כבר על זה לא גזרו. נשר לך הרוב, מותר. אז זה לא משנה כמה נשאר. ואחרי זה אתה אומר לי, שרק 4 או 5 אין, תפילו. אמר רב ששת לא קשיא, כאן שנגממו, כאן שנעקרו, ויש פה 2 פירושים ברש"י. רבו ישראל, אני רוצה לראות אתכם בפנים, כי זה 2 פירושים ממש הפוכים. פירוש ראשון אומר רש"י ככה, כאן שנגממו, כאן שנעקרו. אומר הרש"י, שנגממו מלמעלה ורישומו ניכר מתוך העץ, אפילו טובה, מותר. אם הם נגממו מלמעלה ונשאר הרושם, מה זה לגמום? זה להסיר אותם. אם יסירו אותם אחת ונשאר להם הרושם בתוך העץ, אפילו טובה, דאמין קרשנו כבריאתו. כל אחד רואה שהסוליה פה מחוררת, שהוציאו ממנה את המסמרים, אז פה מותר אפילו טובה. וכאן שנעקרו, כוונה שנעקרו לגמרי, שאין ניכר שהיה בו יותר, 4 או 5 אין תפילו.
עד כאן רש"י כותב לוויה. לוויה זה הרב שלו, רבנו יצחק הלוי. ובשמו הוא כותב שזה הפירוש. עוד פעם, גממת את זה, רושם ניכר, מותר אפילו הרבה. עקרת את זה שזה לא ניכר, אז אני מרשה לך רק 4 או 5, יותר לא. ולשון חברו איפכה. לשון חברו איפכה, זאת אומרת, הפוך לגמרי, שדווקא נגממו, אם הוצאת את זה בגמימה, אז היות וזה ניכר, אז מה, אז אני לא מרשה לך רק 4 ו-5, אבל נעקרו שזה יותר טוב, זה כאילו לא ניכר, לא רואים את זה בכלל, אז פה אני מרשה לך אפילו שהיה הרבה. שתי פירושים לכאן ולכאן. טוב, אז זה בעצם תירוץ הברייתא הסתירה. אנחנו מסיימים בדין אחרון, למדנו בברייתא הזאת, 4 או 5 מותר. שאלת מה זה 4 או 5? מה זה 4 או 5? אשתא 5 הרי 4 מבעיה. אמר רב חיסדא, 4 מסנדל קטן, 4 מסנדל קטן, 5 מסנדל גדול. זאת אומרת, מה שאמרת לך שנשארו 4 או 5, מסנדל קטן 4, מסנדל גדול 5. ורבי מתיר עד 7, והתניא רבי מתיר עד 13, סתירה ברבי, אומרת הגמרא נוטה שנה. מה שרבי התיר יותר 13 בסנדל הנוטה, בסנדל הנוטה הוא יותר חמור. ובסנדל הנוטה, זאת אומרת, אני שם את זה רק בשביל, הוא יותר כן, הוא נוטה, ואני שם את המספרים רק בשביל להשוות אותו, זה יותר קל, שם רבי מתיר עד 13. מה שרבי מתיר עד 7 זה בסנדל הרגיל. אשתא דעתית לאחי, אומרת הגמרא, לרבי יוחנן נמי לא קשיא. מה שהקשינו מקודם לרבי יוחנן, זוכרים? קודם אמרנו שרבי יוחנן לא מתיר לנוי רק 5, וראינו שהוא התיר יותר, אומר לך אותה תשובה. נוטה שנה מותר 7. מה שהוא אמר 5 זה לא בנוטה, מה שהוא אמר יותר 7 זה בנוטה. אומרת הגמורה, עכשיו רק למסקנה, להלכה, אמר רב מתנה ואמרי לה, אמר רב אחת בוי בר מתנה, אמר רב מתנה. אמר רב אחת בוי בר מתנה, אמר רב מתנה. אין הלכה כרב לזר ורב שמעון, שאסר לטלטל את הסנדל הזה לשום דבר, אלא הלכה כמו שיטת תנא קמא, שמותר לטלטל אותו. שואלת מה פשיטא יחיד ורבים הלכה כרבים? מה אתה צריך להגיד לי שאין הלכה כרב לזר ורב שמעון, הרי הוא יחיד? עונה הגמורה, מהו דתימה מסתברא טעמי דרב לזר ורב שמעון בהא כמה שמלן. היה מקום להגיד מסתבר טעמו, מה הוא אמר? אל תוציא את זה בגלל שמה, אם אני אתיר לך לטלטל את זה בבית, אתה מקום לצאת עם זה ממיטה למיטה, הרי אסור ללבוש אותו, לא רק לרשת רבים, אפילו ממיטה למיטה. אז לכאורה מסתבר טעמי של רב שמעון, של רב לזר ורב שמעון שאסר בכלל, כמה שמלן, לכן אני צריך להגיד לך, אין הלכה כרב לזר ורב שמעון. וההלכה האחרונה לעניין סנדל המסומר, אמר רב חייא, אילן דקרו לי בבלי שרי איסורי שרינה בטובה. זאת אומרת, אם לא היו קוראים לי בבלי מתיר איסורים, זאת אומרת, הרי כידוע לכם שרב אחא נולד בבבל, והוא עלה, והיה לו כמה דברים מסוימים שהוא הקל, אז הוא פחד להקל, שלא ישימו עליו שם, ואחד שמקל יותר מדי, ואז יזלזלו גם בדברים האחרים שהוא מקל. אתה מזכיר לי גמרא בעבודה זרה, לגבי רב יהודה נשיאה, שם הגמרא אומרת שהתירו את המשנה בעבודה זרה, מביאה ששמן של גויים אסור, פיתן, שמנם, וגזרו על פיתם, שמנם, ואגב זה גם הגמרא בשבת, פה בדף י"ח, כתוב ששמאי והלל גזרו על שמנם ופיתן, ובישולי גויים, כל זה. עכשיו בא רב יהודה הנשיא והתיר שמן, למה זה גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בה והתיר אותו? אז קראו לו בדין השערי משחה, קראו לו בית דין שמתיר. אחרי זה בא אליו אחד התנאים שם, אמר לו, בימינו, אשריך לקחת את השמן, בימינו תתיר גם את הפת, תתיר גם פת גויים. אז אמר לו, אם כן קראו לי בדין השריה, אני לא רוצה שיתחילו לקרוא לי בדין השריה, והוא לא התיר. אגב, התוספות שם כותבים, שמזה שהכל פנים הוא רצה להתיר את הפת גויים, משמע שפת גויים איסור קל, איסור חמור. כן, הוא אמר, אני לא רוצה להתיר, אבל בכבוד תתירו אתם, מישהו אחר יתיר. בגלל זה התוספות כותב, שיטת תוספות, שגם הובא ברמה, בסימן ק"י"ב, ביורה דעה, שפת גויים זה קל מאוד, יש מקומות שלא פשטה גזירה בכלל, שמותר גם פת פלטר, גם פת בעל הבית, יש מתירים גם פת בעל הבית, למה? כמו התוספות שמה, שיש מתירים את זה לגמרי, רק הוא לא רצה להתיר, הוא אמר, בימינו יקראו לי, בימינו תתיר את הפת, אמר לו, תתיר גם את הפת, הוא אמר, לא, יקראו לי בדין השריה, בכבוד, תתיר את זה אתה. אותו דבר גם פה, רב חייא לא רצה להתיר, הוא אמר, יקראו לי בבלי שרה איסורה, אבל אם לא היו אומרים לי זה, הייתי מתיר הרבה. וכמה? כמה אתה, זאת אומרת, באיזה, הייתי מתיר סנדל שיש בו מסמרות הרבה. איזה סנדל? אז הוא אומר, בפומפודיטה אמרן 24, בסורה אמרן 24. זאת אומרת, הוא טוען שסנדל כזה שיש לו הרבה מסמרים, אז זה לא בכלל הגזרה. למה? הוא מסביר ככה, שהסנדל שהיה באותו המאורע, זה היה עם מסמרים הרבה. וכל מי שלא עומד בתקן הזה של המסמרים הרבה, אז אני לא הייתי גוזר עליו. עכשיו, הגמרא אומרת כמה, על מה, איזה מסמרים רצית להתיר? אז יש כאלה שאומרים 24,
ויש כאלה שאומרים 22, והגמרא מביאה סימן, יפה לזכור את זה, אמר רב נחמן בר יצחק בסימנך, הדעתה מפומפדיתא לסורא חסר תרתי. זאת אומרת, הרי ידוע, רש"י כותב שרב חייא עלה מבבל לארץ ישראל. כשהוא עולה מבבל לארץ ישראל, אז הוא עבר מסורא לפומפדיתא. אז תזכור שזה, קודם כל היה בסורא, אחרי זה פומפדיתא. אז מסורא לפומפדיתא כאילו נפל לו שתיים, נפלו לו שתי מסמרים מהסנדל. כאילו שבסורא הוא התיר סנדל של 24, ובפומפדיתא הוא התיר סנדל של 22. נפלו לו שתיים. כן, נפלו לו שתיים. אז זה אומר שסימנך הדעתה היא מפומפדיתא לסורא חסר תרתי. זה הסימן שתזכור איזה ישיבה התירה עד 22 ואיזה ישיבה התירה עד 24. עוד פעם רבותיי, ההיתר שלו הוא טוען שהמסמר שהיה בזמן זה היה סנדל מסומר בהרבה מסמרים. אז אני, כל מה שלא מגיע למסמרים שלהם אני מתיר. איזה מסמרים? אחד אומר עד 22 מותר, ואחד אומר עד 24 מותר. זה ההבדל בין הישיבות, סורא ופומפדיתא, וכמובן אומר את זה להלכה ולא למעשה, כי הוא פחד שיקראו לו בבלי שרי, אחד שמתיר יותר מדי. בכל פנים ראינו בדף הזה, היום למדנו על סנדל המסומר, שזה לא קשור להלכות שבת, זה קשור להלכות גזרה, והגזרה הייתה רק כאין מה שהיה, דווקא סנדל ולא מנעל, דווקא מה שנעשה לחזק ולא לנוי, אלו הדינים של סנדל.